למה? מה זה למה? למה זה לא יודע אותך? למה אתה רוצה לדעת למה אתה שואל על הכיסא? דרך אגב, אל תשקר. כשאתה שואל אותי אם יש חיים אחרי המוות, זה לא כדי להבין למה אתה יושב על הכיסא. כי אז היא אומרת, תסביר לי למה אני יושב על הכיסא. לא, זה כן, אני אגיד לך. תגיד לי מה, אתה משוגע? אם אתה רוצה לדעת למה יושבים על הכיסא, תשאל אותי למה אני יושב על הכיסא. מה אתה שואל אותי אם יש חיים אחרי המוות? כי אני רוצה... למה אתה הולך בדרכים עקלקלות? אם באמת היה חשוב לך להבין למה אתה יושב על הכיסא, אתה אומר למה אני יושב על הכיסא? מה אתה אומר למה אתה יושב על הכיסא? מה אתה רוצה? לא נשאיר, תמשיך ללמוד שם, זה ממשיך... עזוב, חיים אחרי המוות, עכשיו על הכל. אני מתחייב לתת לך תשובה לכל שאלה, אם תסביר לי למה אתה שואל אותה. אני עוד לא הבנתי למה אתה שואל אם יש חיים אחרי המוות. למה אתה שואל את השאלה? אתה מבין, אבל... לא, אני לא מבין, אם הייתי מבין הייתי עונה לך. תסביר לי למה. אני שואל כי אני רוצה, כי אני רוצה לשאול... למה אתה רוצה? בוא נשים טייפ רקורדר כל פעם שזה נלחץ. למה? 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 נלחץ, טוב, תעשה לי טובה כל פעם שהוא נותן תשובה שלך. אני לא יודע להסביר למה אני לא רוצה, אני לא יודע להסביר למה אני לא רוצה, אני פשוט רוצה, אני לא יודע להסביר למה. תעשה טובה צ'ארט עוד פעם. למה אתה פשוט רוצה? אבל לא יודע להסביר. אז בקיצור, אז אני אגיד לך משהו. כשתדע להסביר לי למה אתה שואל, אני אתן לך תשובה. אם אתה אפילו לא מבין למה אתה שואל, אני לא מתחתי. אני מתייחס לאנשים ברצינות, רק אם הם מתייחסים לעצם ברצינות. בן אדם שאומר לי, תקשיב, יש לי שאלה, אבל אין לי מסתכל, אבל אני שואל אותה. אז בסדר, אז אני לא חבל על המשאבים שלי. אני בחור רציני, שלך מושג. לא, אתה שואל אותי מאיפה הרצון שלי בא. אני לא יודע מה שאתה רוצה, אתה רוצה לדעת איפה הרצון שלך? לא, אתה שאלת שאלה. אני אמרתי לך, אני אתן לך תשובה, תסביר לי למה אתה שואל אותה. אבל עניתי לך, למה אני רוצה לדעת. לא הבנתי למה, מישהו פה שם. אני רוצה לדעת, איך המערכת עובדת. תראה, אתה יודע למה אתה רוצה לדעת, מה אתה עושה? מישהו עכשיו נותן לך סתירה. תקשיב, מישהו נותן לך סתירה. אתה אומר לו, למה אתה נותן לי סתירה? אומר לך, אני רוצה להרביץ לך. לא, נותן לי עוד סתירה. למה אתה תתרכז. כי אתה מרביץ לעצמך. זה כמו מישהו נותן לך סתירה. למה אתה נותן לי סתירה? כי אני רוצה לתת לך סתירה. למה אתה נותן לי סתירה? אני רוצה להרביץ לך. למה אתה רוצה להרביץ לי? אני רוצה לעשות לך רע. למה אתה רוצה לעשות לי רע? כי אני רוצה שתסבול. למה אתה רוצה שאני אסבול? כי אני רוצה שתסבול. זה מספק אותך התשובה הזאת. הוא לא ענה לך על השאלה, אבל למה? אני שואל, אבל למה אתה שואל את זה? אני לא מבין. אתה אומר כן, כי אני רוצה לדעת, רוצה להבין. אבל למה לא מבין? למה? אתה רק מחליף את המילים. אני אפשר לשאול למה כל הזמן. נכון? נו. אין סופה למה. למה שאני אתייחס אליך ברצינות אם אתה אפילו לא מבין למה אתה שואל? אין סופה למה. אני לא יודע, אתה בטוח בזה? אתה בטוח בזה? שמה שאין סוף? כן. כן, אין סוף. איך אתה יודע, צדת עד אין סוף? גילית שכל חייך שאלת וראית? אני יודע, אנחנו נוכל להגיע לך. איך אתה יודע, אולי לא. כי ככה, כי ככה, עוד פעם אתה יודע, כי ככה, אולי אם אתה תשאל 3,000 מיליון פעם, ייגמר. שאלת 3,000 מיליון. אולי הקראי, פתאום אחרי 3,000 מיליון במנגנון, ישתנה לך, לא תשאל אותי. אני לא אשאל למה, זה כל תלוי עד כמה אני הבנתי. זאת אומרת, אם אני ברגע שאני הבנתי... אולי בסוף לא תשאל למה. מה? אולי בסוף לא תשאל למה. יכול להיות. רגע, רגע, תעצור. אתה תתרכזו. אתה לא שואל את עצמך למה ולמה ולמה, כי אתה אומר, אין לזה תשובה. נכון? אין לזה סוף. נכון? עכשיו תתרכז. בוא נגיד שאני אתן לך תשוב. זאת אומרת שמבחינתך, אם אין לזה סוף, אז אתה לא שואל את זה, נכון? לא, אפשר כל הזמן לשאול. אבל אתה לא שואל את זה כי זה מיותר, כי אין לזה סוף, כי תמיד אוכל לשאול למה, נכון? אין לזה סוף, זה לא... תעצור. זה מסקנה שלא... אני אמרתי שזה מבוסס. אני יודע את הסוף, אני רק רוצה להסביר לך משהו. אתה מבחינתך אמרת, אין לזה סוף. מה, אני סתם אשאל למה? אין לזה סוף. מה, אני אשאל למה? כל פעם יוכל לשאול למה, זה לא שואל, נכון? עכשיו. נגיד אתה שואל אותי אם יש חיים אחרי המוות או לא, אוקיי? נגיד שאני אתן לך תשובה, אתה עדיין תוכל לשאול אם זה נכון. כל מה שאני אתן לך תשובה, אתה תוכל לשאול אם זה נכון. גם כן עד אין סוף, נכון? כן, אבל מה... רגע, רגע, תעצור. לפני מה קורה, אנחנו מרוכזים. מה קורה אנחנו רואים את זה? אתה קראת בספר, תתרכז. אתה קראת בספר שיש חיים אחרי המוות, שמעת, אתה שואל אותי, נכון? כן. זאת אומרת שמה שהם אמרו לא מספיק לך, אתה רוצה עוד לאמת את זה, נכון? נניח. אבל גם אם אני אתן לך תשובה, אתה תוכל להמשיך לשאול עד אינסוף. עד שנחקור את זה. לא, אבל גם זה עד אינסוף, כי תמיד יכול להגיד, אולי זה לא נכון, אולי זה לא נכון. איך? אבל איך, אם עכשיו אני אעשה סיאנס, והקוסט... אבל אתה תמיד יכול להגיד, אולי אני מדמיין, אולי אני מדמיין, אולי לא קרה. אנחנו רואים את הקוסט, אז אולי
אולי. יכול להיות? יכול להיות. כבר אמר לך שלא קיים. בסדר, אני יודע, אני דבר לך, אבל... לא, אתם תתרכזו, אני טוען טיעון, שגם השאלה האם זה אמת או לא, גם היא עד אינסוף. אז אם אתה לא שואל את השאלה למה, כי אתה אומר, טוב, אז עד אינסוף. אבל אם... זה היה אמור לגרום לך גם לא לשאול אותי אם יש חיים אחר, אבל לא, כי גם זה אתה תמיד יכול עד הסוף להתחיל... אבל יש לך הוכחה, אתה רואה פה את הכוס זזה, אז מה? אז למה אתה שואל? אתה יודע ש... בוא, תעצור, תעצור. אם הכוס תזוז... רגע, תעצור, תעצור. אז למה אתה שואל? הנה, יש הוכחה. כי אני רוצה להסביר על זה. אני רוצה להסביר על זה. אבל יש לך הוכחה, אבל כי יש חיים אחר המוות, הנה, כי מה אתה הסביר? כי יש חיים אחר המוות? אז אם יש חיים אחר המוות, אז מה, אז איך זה מתבטא בדיוק בכל העניין הזה שיש מיטה? זאת אומרת, מה קורה? יש מיטה. אבל הנה, כוס זזה, הנה, זו התשובה. לא, סבבה, היא זזה, זאת אומרת, אז יש... מה, שכן לך את כל המידע, אתה רוצה... זאת אומרת, אנחנו לא לבד עכשיו, אז יש פה עוד. זאת אומרת, יש פה עוד רוחות. אתה מתכוון לומר שגם אם אתה מוכיח שיש חיים אחר המוות, אבל עדיין אין לך את כל המידע. לא, אם אנחנו מוכיחים שיש חיים אחר המוות... אבל יש עוד שאלה אחרת, אז מה קורה שם, איך זה שם, למה, נכון? למה חזרנו? אז מי זה אבל חיים על החמוות, השלם? מה זה, זה השאלה? אני אשאל אותך שאלה. האם אתה חושב שיש סוף לשאלות שלך? האם יש משהו שאם ניתן לך אותו, לא לך יותר שאלות? רק אם אתה תגיד לי שהכל זה כלום, אז כן, אז לא... תענה לי למה שאני שואל. אני בחדר, שאם אני אקח, אם אני אצא את כל החפצים לחדר, אקח חדר, אני אצא לי את הצבע על הבא... אל תעבור נושא, אל תעבור נושא. קודם כל, זה לא אני אמרתי לך. כן, אני אגיד למוח שלך שאין כלום, אז זה לא משנה. זה רב, זה לא אני אמרתי לך, זה הוא אמרתי. אם אני אגיד אבל המוח שלי, לא, זה משנה. אם אני אגיד למוח שלי שאין כלום, אז לא יש שאלות. קודם כל, מה זה כלום? האם באמת יש כלום? כן, האם באמת יש כלום? מה זה כלום? דוגמה. אבל תתרכז, כמות המידע היא אינסופית. ולכן תמיד יהיו לך שאלות. אז כשאתה שואל שאלות, כל השאלות שלכם מיותרות. אם הגישה שלך אומרת שכשיש אינסוף שאלות אז לא שואלים אותם, כי לכן אתה לא שואל למה, אז יש גם אינסוף מידע, אתה גם אף פעם לא תקבל את כולו. אז מה זה משנה? נגיד שנגיד לך, אתה יודע, אחרי שמתים, נשארים לחיות 30 שנה, ואז נעלמים לעולם אחר. דוגמה, אז אתה עדיין תשאל שאלות, מה יש בעולם האחר? רגע, תעצור. הקטע שעדיין... תדבר על המהות, תבין את המהות, בתהליך. אם מבחינתך, תסתכל על התהליך, כמות המידע היא אינסופית, נכון? יש אינסוף מידע, נכון? נגיד שנגיד לך, אתן לך עכשיו את כל התשובות. אני עכשיו מת, בא מספר לך מה קורה בעולם הבא, זה סיפק אותך, תמיד לך עוד שאלות, נכון? רגע, רגע, ומה קורה שם? רגע, ומה קורה שהדולפינים מתים? ומה קורה לזה? תמיד לך עוד שאלות, נכון? זאת אומרת שבכל מקרה תמיד לך עוד שאלות. רגע, ומה היה לפני? מה היה אחרי? אני לא יודע הכל. מה לעשות? אתה אבל יכול לדעת הכל? מה? למה לא? כי הכל זה אינסופי, אי אפשר לדעת הכל. זאת אומרת שבכל מקרה בסוף, אתה פה לא תגיע לסוף. נכון, אף אדם לא יגיע. אז לכן השאלות שלכם מיותרות. כי אם אתה טוען, אני שאלתי אותך, אני שאלתי אותך, למה אתה שואל את השאלה? אמרת, אני לא שואל את עצמי, כי אני לא אגיע לשום מקום. כי התרכז בלוגיקה. אני עושה את זה בשביל ההרגשה שלי, אתה אומר, בשביל הסיפוק, אני שואל שאלה. אתם לא מרוכז, אתה לפחות לא מרוכז. לא מאשים אותך, אבל תשים את השאלה מרוכז. לא יודע אם אתה מרוכז. תסתכל. בלוגיקה, אתה טענת, אולי מישהו בכדור הארץ יתרכז מה שאני אומר, אולי אני בחלל החייזרים שיבין מה אני מסביר. אתה טענת, אני שאלתי אותך, למה אתה לא שואל את עצמך עד הסוף למה אני יושב על הכיסא? אמרת, כי תמיד יהיה לי עוד פעם למה. זאת אומרת, אתה בעצם טענת, אתה אומר, אני לא מוכן לעשות תהליך שאני יודע שאין לו סוף. אז למה אתה מחפש מידע? גם לחפש מידע זה תהליך שאין לו סוף. את הבנת אותי? אז אני עניתי לך, אז אני אמרתי. מה, אבל תסביר, חכי שהיא תסביר קודם, אז לפחות אחד הבין. למה לחפש איזה... אם אתה מבין שיש אין סוף מידע, אז למה בכלל להתאמץ? עכשיו אני בעד. בסופו של דבר יהיה לך עוד שאלה ועוד שאלה. כן, ולמה אבל אמרתי לו את זה? כי הוא קודם טען, כשאמרתי לו, אז למה אתה לא שואל את עצמך למה? הוא אומר, תמיד כי יהיה לי עוד שאלה, עוד שאלה. הוא אומר, תקשיב, אם יש עוד שאלה, אתה לא מוכן לשאול. זה מה שהוא אמר. הוא אומר לו, אם אתה אומר שאתה לא שואל למה אתה יושב על הכיסא, כי תמיד יהיה עוד שאלה, אז למה בכלל אתה שואל שאלות? הרי תמיד יהיה עוד שאלה. הבנת? כי זה מהטבע שלי. אז אתה משוגע. אז אתה משוגע. למה אתה משוגע? וטיפש, ושקרן, מה שאתה רוצה. כי מצד אחד אתה אומר, אני לא שואל שאלות שאין להם סוף. אני מוכן לשאול שאלות רק שיש להם סוף. ולכן אני לא שואל למה אני יושב על הכיסא, כי אין לזה סוף, כי תמיד אני אשאל למה ולמה ולמה. אבל מצד שני, אתה כן שואל מה יש אחרי המוות, למרות שאתה יודע שאין לזה סוף לשאלות האלה. נסיים עם השאלות האלה, התחילו שאלות חדשות. נכון? אז אתה מתעתע בעצמך, כי אתה מצד אחד אומר, אני לא שואל שאלות שאין להם סוף. לכן אני לא... אני שואל אותך, למה אתה לא שואל את עצמך למה אני יושב על הכיסא? כי אין לזה סוף. אז למה אתה בכלל שואל משהו? גם למה? גם לשום דבר אין סוף.
נכון, זה שום דבר סבבה. אז למה את זה אתה שואל ואת זה אתה לא שואל? אבל כל דבר שאתה שואל, יש הוא עצמו, לא יודע, יש לו את המהות שלו, משהו, אתה מבין? תקשיב ידידי, אני לא מבין. זה לא שאתה... אני אספר לך סוד. אני לא מבין את השאלות שלך, ולכן כדי שאני אוכל להתרכז בהם, אז עכשיו אנחנו נעשה הפסקה כמה דקות ונמשיך. כן, כן אדוני, כן, יאללה, כנס. נו. האמת שהגעתי לך אותו קדימה. מה מציג דעות, זה לי אחד לך. זה של האמת של הרבה סודקות. נו, דבר, מה השאלה? אז אתה רוצה להגיד לי שזאת אומרת, מה שהכי קרוב לאמת באמת זה... לא, אין שאלה עכשיו. לא, היה לך כמה שאלות בהפסקה. הצגת לי המון שאלות. אולי יאגיע, אבל עכשיו אני אשאל שאלה אחרת, שזה כבר לא זה. בסדר, נחזור איזשהו... כן. רוצה נחזור ל... לא, מה שמציג לך תשאל. אז אתה רוצה להגיד לי, אני שואל את האמת הכי קרובה, זה שאני יכול כאילו לדמיין או משהו כזה, זה כמו שראינו למשל את הסרט המטריקס, זאת אומרת שכאילו כולם נמצאים תוך עולם דמיוני. מה השאלה? חוץ לשאלה. שכאילו אנחנו גם, המון עכשיו זה סוג גם של תוכנה שרואה דברים? לא, זה לא דומה. אנחנו מדמיינים? לא. אז מה? זה לא באמת קיים? המטריקס לא קיים, זה תוכנה. לא, לא נכון. המטריקס קיים כדמיון. המטריקס קיים... זה התוכנה המטריקס. הוא נמצא מתוך תוכנה, אתה יכול לעשות הכל. כן, עוד פעם, הרעיון של המטריקס, כמו הרבה שקרים אחרים, שאתה בתוך חלום, שזה לא באמת קורה, אתה מכיר את השקרים האלה, זה לא באמת קורה, נכון? אבל זה כל פעם יש שמרודף ויש. רגע, אבל הלא באמת קורה הזה, שאתה חולם חלום בלילה, למרות שזה לא באמת קורה, אם מישהו בועט בך אתה מרגיש בחלום, למרות שזה לא באמת קורה, זה לא פתר את הבעיה שזה לא באמת קורה. לא. אז אני צריך לאכול ארוחת בוקר, אז למה זה לא באמת קורה? נכון. לכן זה שזה לא באמת קורה, זה לא פתר כלום. זה עדיין קורה כאשליה. נכון. לכן אני לא מדבר על זה, זה שקר. אני אומר, זה בכלל לא קורה, זה גם לא אשליה בכלל, זה בכלל לא קורה. אפילו לא כאשליה. אפילו להגיד שהמציאות זה אשליה, גם זה לא נכון. זה אפילו לא אשליה, אפילו כאשליה זה לא קיים. זה לא קורה. בכלל, אבל בכלל. הכל אני מדמיין. הכל אני מדמיין. אתה יודע אם אני עכשיו הראית על בקבוק? לא, אתה טעית, אמרת, הכל אני מדמיין. לא, אתה לא מדמיין. אז מה? לא מדמיין, לא דמיינת, לא תדמיין, לא חשבת, לא תחשוב, לא שאלת, לא תשאל, לא היה, לא עובד, לא יהיה. אז כלום לא קורה. לא יודע. אני למדע. מה לא יודע? בפעם האחרונה שבדקתי, לא גיליתי שמשהו קורה. לא, אבל יש את העולם הזה עכשיו, אתה רואה אותו? עכשיו כן, עכשיו חזרתי אליך, כן. אבל אם באמת תחקרי, את לא תראי אותו. תחפשי, לא תמצאי. אם העולם הזה באמת היה, אם הקיר הזה באמת היה קיים, גם כשהיא תוצמת עיניים היא תראה אותו. אתה יודע שאחרי שדיברתי... אבל הוא קיים רק אם. רק אם רואים אותו, רק אם. כל מה שהסברת לי, אני ישר עליתי על זה שאין כלום. הבנתי שאין כלום, כלום, שום דבר. יש לי שיטות. עכשיו אני אשאל אותך שאלה, אם אתה תראה בקבוק זז. אם אתה תראה בקבוק זז. אבל אני רוצה להסביר לך משהו. אתה שאתה רואה בקבוק זז, אתה שואל את עצמך מה קורה, נכון? אתה שואל, מה קורה? קודם כל זה יפה שהבנת את זה, אני רוצה להסביר לך משהו. גם כשאתה הולך, ואם היית רואה בקבוק מתיישב על ספה, כאן בקבוק הולך, היית שואל למה הוא יושב, נכון? כן, נגיד שכן. וגדת, אני שם, נכון? אני שם. אתה רואה, תראה, בקבוק הלך ישר. אנחנו קם והולך, אתה תשען, נכון? עכשיו, מה אני אומר? אתה רוצה שאני אראה לך בקבוק שיושב? הנה. עכשיו, אני לא מבין למה אם הבקבוק הזה יושב, אתה שואל למה הוא יושב, וכשאתה בקבוק יושב, לא שואל למה הוא יושב. אולי, כי לבקבוקים אין תודעה, בקבוקים לא שואלים שאלות. אבל עדיין אתה שואל מה יש שאלות אחרות. מה אתה שונה מהבקבוק? מי יוצר על כל זה, המוח? מה אתה תענה למה שאני שואל, ומה אתה שואל מהבקבוק? מה? אני שואל שאלה אחרת, למה כשאתה רואה בקבוק זז, אתה שואל למה הוא זז מעצמו, וכשאתה זז, אתה לא שואל למה זז? כי אני פיזית רואה משהו זז. אם עכשיו אתה רואה בקבוק זז מעצמו... לא, אני מובן לי למה אני זז. אם אתה עכשיו רואה בקבוק זז מעצמו, אתה שואל למה הוא זז, איך הוא זז, נכון? אבל אם אתה זז, אתה לא שואל איך אני זז, אתה זז. לא, מובן, כן. למה, מה אתה יודע לי שזאת אומרת, שאם אתה אומר נניח בקבוק זז, זה משהו שאני בא לך אל טבעי, לא משהו שאני מכיר. למה? כי אתה מכיר בעולם שלנו שבקבוקים זזים. אז הנה, עכשיו אתה מתחיל להכיר שגם בקבוקים זזים. אוקיי, אבל זה משהו שרק אני ראיתי, אתה לא ראית את זה. אז אתה יודע שגם בקבוקים זזים. אתה, אבל אתה עכשיו אם עכשיו תראה בקבוק זז, אתה תשאל למה הוא זז? אני אחקור את זה. למה שתשאל? הנה, זזים. אני אחקור את זה. מה לחקור? זז, מה יש לחקור?
כשאתה זז, אתה חוקר למה אתה זז? לא. אה? כן, לא, לא יודע. אתה לא חוקר, אתה חוקר למה, אתה שאל איתך למה אתה יושב לכיסא, אתה חוקר? לא, אז למה אתה חוקר? אני לא חוקר. יפה, אז למה לחקור למה בקבוק זז? הוא זז, הנה עובדה שזז. אתה רואה כוס זזה על השולחן, אני חושב שכוס זזה על השולחן. כוס זזה, הנה, מעכשיו למדנו שכשחבורת משוגעים מתאספת, פתאום כוס זזה על השולחן. הנה, זה למדנו. זה הכל. יש חוק פיזיקלי, כמו שיש חוק שהנייר נשרף מהאש, אז יש חוק שאומר שאם חבורת משוגעים מספיק מתאספת, ורוצים שאלוהים מדבר איתם, אז פתאום כוסו מתחילות לזוז. זה חוק פיזיקלי. זה החוק שאומר. אבל איך אנחנו יכולים לדעת את האמת? איך אני יכול לדעת? אתה לא יכול לדעת. איך אני יכול לדעת? רגע, הבנת? אז אני שואל אותך. למה כשאתה רואה כוס זז על השולחן? למה כשאתה שואל... למה כשאתה רואה כוס זז על השולחן, אתה שואל למה היא זזה? וכשאתה רואה בקבוק, אני אגיד שאתה יושב על השולחן, יושב על הכיסא, אתה לא שואל למה. מה ההבדל בעצם? האם עדיין מציק לך? אם עכשיו אתה תראה, אם עכשיו נעשה סייאס, אתה תראה את הכל זזה, אתה עדיין תשאל למה? לא, עכשיו לא. למה לא? כי מבחינתי זה לא קרה. למה קרה? לא, נגיד שקרה, אז מה אם זה קרה? אבל אין פה כלום עבר, אני גם לא נמצא פה. אתה נמצא? אני לא נמצא פה, אני פה כלום. אם נצוות, לא תרגיש. לא, זה רק במוח שלי. במוח שלי מה נשאר. אז המוח שלך קיים. נו. נו, אז עדיין יש משהו. לא, המוח שלי גם קיים, פשוט לא יודע, אני מדמיין את הכל. המוח שלי, אני מדמיין את הכל, אז אתה עדיין קיים, אתה עדיין מדמיין את הכל. זה אני. המוח קיים, לא יודע מה, אני לא יודע, מישהו מדמיינים את זה, זה לא נמצא פה. אם המוח שלי גם משהו, אני אגיד למוח שלי שהוא מדמיין את זה, זה לא נמצא. אני, לא, אבל אם אתה צריך... אין לי משהו אחר לנו. אבל כשאתה אומר לו שהוא מדמיין את זה, אתה בעצם אומר לו שהוא עדיין קיים ומדמיין את זה. אז הוא עדיין קיים. אז אני אענה בצורה אחרת. אני אענה לך מסוימת שיבה לשניים. אם אתה מבין את השאלה שלו, אז אתה קיים. ואם אתה עונה לו, אז אתה קיים. הבנת? כן. טוב, אני אענה לו, אני אגיד לו. זה איך אני מתמודד עם זה. זה כמו שאני אומר. אם אתה מתמודד עם חיים, אתה בבעיה. איך אתה יכול לא להיות קיים? זה שאלה. איך אתה יכול באמת לא לדעת שאתה קיים? הנה, עכשיו הגענו לנקודה. בסוף מגיעים לנקודה. עכשיו תקרא את האות ד'. אבל אין לי ספר. מה לעשות? את הספר צריך לקלוט, אתה אומר? את ספר הספרים התנ"ך. מה אכפת לך? עזוב, זה לא קריטי. תכף נסביר לך בסוף, לא קריטי עכשיו. מה, עכשיו זה קריטי? עוד דלת, ולבוא. לשכל התחתון הזה. ולבוא לשכל התחתון הזה, אי אפשר כי אם על ידי שונא בצע, שישנה הממון בתכלית השנאה. תעצור רגע. מה רבי נחמן אמר? ולבוא לשכל התחתון הזה, מה אמר? מי שרוצה להגיע לשכל העליון, צריך לפני כן לעבור בשכל התחתון, נכון? כאילו, אוקיי. כאילו אם אתה רוצה להבין למה אלוהים ברא את העולם, קודם כל תבין למה אתה יושב על הכיסא. אם לא תבין למה אתה יושב על הכיסא, איך תבין למה הוא ברא את העולם. נכון. יפה. עכשיו, אז מה רבי נחמן אומר? אתה רוצה אבל להגיע לשכל התחתון? אתה רוצה קודם להבין את הדברים הבסיסיים? אין שום אפשרות. כי אם על ידי שונא בצע, אתה צריך לשנוא בצע. מה זה נקרא לשנוא בצע? מה זה אומר? נבואות, כסף. שישנה הממון... כתוב מה זה. ולבוא לשכל התחתון, כדי לבוא לשכל העליון, אתה צריך שכל תחתון. ולבוא לשכל התחתון עצמו אי אפשר, כי אם על ידי שונא בצע, שישנה הממון בתכלית השנאה. מה הכוונה? אתה צריך לשנוא את הכסף בתכלית השנאה. כפי שמעולם לא שנאת שום דבר בעולם. ככה תשנא את הכסף. כאילו זה הדבר הכי רע. כאילו אור הוא אני. לא שום דבר. לא שלא תשנא אותו. למה נפקה כסף? בכסף מוניע את הכל. הכסף מוניע יש לו כוח, מוניע את הכל. אני חושב שזה לא קשור על זה כסף. קשור, קשור, קשור. כסף מוניע את הנפרדות. הכל מצפות. נכון, נכון, נכון. מה זה אומר אבל? מה זה אומר? מה מייצג הכסף? כסף מייצג אמצעי. אף אחד בעולם לא מחזיק כסף בשביל הכסף. הדבר האחרון שיש בשימוש זה בכסף. הכסף זה רק פונקציה למשהו אחר. אם אתה אוהב, אם אתה רוצה להגיע לשכל התחתון, כדי שמלו להגיע לעליון, אתה צריך לשנוא את האמצעים.
לשנוא דברים שהם לא תכליתיים. סליחה, מה אומר אם אתה רוצה להגיע לשכל העליון או לתחתון? כדי להגיע לעליון, אתה צריך להבין את התחתון. כדי להבין את אלוהים, למה הוא עשה, אתה צריך להבין למה אתה עושה. תחתון כבר, אוקיי. וכדי להבין למה אתה עושה, אתה צריך לשנוא את הממון, בתכלית השנאה, בתכלית השנאה לשנוא אותו. מה הכוונה? כשבן אדם אומר, כן, איזה כיף לי שאני עובד שעתיים ביום, הוא לא שונא את הכסף בתכלית השנאה. הוא עדיין אוהב את ההתחרבשות פה בעולם, אתה מבין? כן, אז יאללה, מעבירים אותי בבית כלא לבית כלא, הופכים אותי על המנגל, מסובבים, פה, פעם, פעם, פה. כן, יאללה, פעם דופקים אותי מפה, פעם דופקים לי משם. כן, הוא טוב, הוא אומר, תראה, יאללה, עכשיו דופקים לי פחות מכות, עכשיו דופקים לי מכות אחרות. לא מנה, אתה בעד זה שלא יעבדו? לא, לא מאוד. כן? אוקיי. את בעד שיעבדו? את מכירה מישהו שהוא, את בעד שיעבדו? למה שיעבדו? אם אפשר לא לעבוד יותר? נכון. אז כשאתה עומד זוכר בטוטו, אתה עדיין עובד, אתה עדיין עובד. זה לא נכון, אתה עדיין עובד. העבודה עצמה, זה כל דבר שיש לך רצון בעצם, שאתה רוצה מהבורמים על כל זה, זה העבודה. תסביר לו, לדוגמה, תן דוגמה. אתה רוצה עכשיו, באת לפה. למה אתה רוצה? אבל זה נמצא, אם אתה עם כסף. תסביר לו על האוכל, דוגמה. אתה אוכל כדי.